אתם בפרק השני של הפודקאסט הגיאופוליטי של אריאל מרום ואורי ברקוביץ', אנחנו מקליטים היום בבוקר של השבעה באוקטובר 2024. אריאל, שלום לך. באמת אנחנו עושים את הפרק השני כהמשך, בעצם פרק המשך על מה שדיברנו בסוף פרק הקודם שלנו, וצפינו שתהיה תגובה איראנית כלשהי, כן, ותהיה תגובה גם ישראלית, ואנחנו זוחלים ממש אל תוך מלחמה, מלחמה כוללת מול איראן ישירה. איך ישפיעו הידיעות על כך שאיראן, ייתכן שאיראן ביצע ניסוי גרעיני במדבר, וזו הסיבה לרעידת אדמה שדווח עליה קודם לכן, ויכול להיות שזו הסיבה שהתגובה הישראלית למתקפת הטילים מתעכבת. אוקיי, אז באמת שאלה מאוד מאוד כבדת משקל עבורנו, ואנחנו גם בפודקאסט הקודם אמרתי שהסיכון הגדול ביותר שנשקף עלינו זה כמובן התקדמות האיראנית לפצצה גרעינית, לראש קרב גרעיני על טילים, אולי על טורפדו, אולי באופן כזה או אחר, והאיום הזה שהם חותרים אליו, הכוח הגרעיני הזה שהם חתרו אליו במשך שנים, אנחנו יותר מדי שיחקנו להרגיע את הציבור ולאיים במקום לפעול באופן ממשי. ישראל פעלה בתוך איראן, אנחנו יודעים זאת, בצורה מאוד מאוד מדודה וממוקדת, וזה לא יכל לבלום את ההתחמשות הגרעינית של איראן, שעשתה מאמצים כבירים בשיתוף עם רוסיה, בשיתוף עם סין, כנראה גם עם פקיסטן, והיום לפי הערכתי, היא היום כבר לא מדינת סף גרעינית, אלא מדינה בעלת יכולת גרעינית של ממש. ואכן אותה רעידת אדמה המאוד משונה התרחשה במוצאי שבת, בחמישי לאוקטובר, לפני יומיים, ממש במוצאי שבת בערב, כאשר ישראל כבר הייתה נערכת להפציץ ולהכות באיראן, ואיראנים בכוונה, באופן די גלוי, ביצעו את הניסוי הגרעיני הזה כדי להראות לנו, ובעיקר לארצות הברית ולשכנות הערביות של איראן, אימן יש לנו קשרים כרגע, שהיא בעלת יכולת גרעינית. הפיצוץ שאירה שם, וזה אכן פיצוץ, זאת לא רעידת אדמה, לפי ניתוח גאוססמי שעשו כבר מכוני מחקר, כולל כמובן בישראל וכולל בארצות הברית וכל המדענים שמעורבים בזה, הם אמרו באופן חד משמעי, והמידע הזה דלף לתקשורת. אגב, אם אתה שואל את, סתם דוגמה, את ג'מיני, את בינה מלאכותית של גוגל, לגבי האירוע הזה הוא מתעלם לחלוטין, כאילו לא היה. אבל קודם כל רעידת אדמה אכן הייתה בעוצמה נמוכה, היא הייתה בלב מדבר לא עמוק, ואופי הגלים של רעידת אדמה מראה באופן מובהק בעצם שזה מאוד דומה לפיצוץ גרעיני שכבר נוסעו הרבה פעמים גם בידי רוסיה וגם בידי ארצות הברית וגם בידי פקיסטן וגם בידי הודו, ולכן יש מספיק סטטיסטיקות כדי להשוות ולנתח ולהתאים, ואז אתה רואה בעצם את אופן הגרף שמראה שמה שהתרחש שם זה מצביע באופן, אין בכלל ספק שמדובר בפיצוץ גרעיני רב עוצמה, יש להדגיש, ככל הנראה לפי כתבות שונות בטלגרם שרצות בנושא הזה בעיקר, והראשונות שבהם התפרסמו כבר במוצאי שבת, הראשונות שבהם היו כבר במוצאי שבת, מדברות בעצם על פיצוץ בעוצמה של כ-150 קילוטון. הערכה של הפיצוץ הזה, מדובר בכ-150 קילוטון, שזה פי 10 בדיוק מהפצצה הגרעינית. מהפצצה על הירושימה. בדיוק, שהושלכה על הירושימה. עכשיו, שוב, אנחנו לא יודעים איזה סוג מתקן גרעיני התפוצץ שם, כי יש הבדל בין פצצה גרעינית, שיכולה להיות בגודל די משמעותי, לבין ראש קרב לטיל בליסטי, שהוא חייב להיות הרבה יותר קטן, כדי, והרבה יותר מתוחכם טכנולוגית, כדי בעצם לשאת על גבי טיל בליסטי ולא כפצצה שמושטת מן האוויר. עכשיו, בכל אופן, כנראה בישראל ניתחו מיידית את האפשרות הזו, כנראה גם יש התייעצות עם האמריקאים,
וזה גורר אותנו שקודם כל התגובה הישראלית מתעכבת, כי באופן שקול סביר היה יותר להכות כתגובה כמה שיותר מהר, לא לאפשר להם את הזמן הזה להיערך לתגובה שלנו, כי בינתיים הם מפנים מפקדות, הם בינתיים מפנים את האמל"ח שלהם, כן? משנים את הצילים בליסטיים והשיוט למקומות מסתור, מפזרים את זה על פני רחבי איראן, הם כמובן ממגנים את הבסיסים צבאיים שלהם, והם עושים את כל ההכנות ונערכים בעצם לתגובה ישראלית. וזה לא טוב לנו, כי אנחנו עלולים למצוא את עצמנו בתגובת סרק. נפציץ כמה בניינים. האם זה מה שיבלום את איראן? זה לא יבלום את איראן. לא, זה אין ספק שלא יקרה, כי אנחנו כבר רואים בשבועיים שלושה האחרונים שישראל הורידה את הכפפות. זה הורדת כפפות של, של, של עשרות שנים, אז זה לא בא בחשבון. דווקא ההתקפה האיראנית, אם כבר מדברים, היא הייתה נראית סוג של מתואמת במסגרת איזה שהם כללי משחק, ידענו מתי היא תתרחש, היא הייתה מוגבלת בזמן. אתה יודע מה, אני חושב שאם ישראל הייתה כל כך חוששת לבסיס כזה או אחר, היא הייתה גם ממגנת אותו. יכול להיות שנתנו להם לפגוע, אפילו משמעותית, באיזשהו בסיס, כי הנחת המוצא של הצבא היא שבמלחמה בעצימות גבוהה, לא אומר מלחמה כוללת עולין, הבסיסים יושמדו. זאת אומרת, נערכו לזה. זה מחדל מאוד גדול, ואם לא נערכו לזה בשנה האחרונה, זה מחדל עוד יותר גדול, אבל אני לא מאמין שהיה פה מחדל. אני מאמין שנתנו להם לפגוע, אבל עדיין רואים שהייתה פה פגיעה, עזוב שאין איזה נזק משמעותי, לא נקרא נזק משמעותי לבסיסים שנפגעו, לא היו הרוגים. דווקא איראן היא זו שלא גורמת לנזק לנזקים משמעותיים, כמו שישראל גורמת, גם מבחינת מספרים של הרוגים, של פצועים, של בניינים. ישראל היא הצד הפוגע במלחמה הזאת, בכלל, לא רק נגד איראן. אני לא מסכים עם הניתוח הזה, מכיוון שהפגיעה של איראן, של טילים איראנים בבסיסים של חיל אוויר, זה אירוע חמור, ואם על הטיל הזה היה ראש קרב גרעיני, הבסיס הזה היה מושמד לחלוטין, ובסיס נבטים הוא בסיס ענק, מי שהיה שם מכיר את הבסיס, או לא משנה איזה בסיס, תלנוף או נבטים או כל בסיס, חיל אוויר אחר. ולכן הפגיעה בבסיס כזה זה פגיעה אסטרטגית ברמה נמוכה, אבל זו פגיעה אסטרטגית אין ספק. כמו פגיעה בעיר גדולה, כן? בקצה, נניח הייתה מושמדת שכונה אחת, אז לא נורא אם ברשלצה הייתה מושמדת, נמחקת רק שכונה אחת עם 20,000 תושבים. אני לא קונה את זה, אני לא מקבל את זה, אסור לנו להיגרר להחלפת כאפות, כן אני קורא לזה, החלפת כאפות, משחק הכאפות מול איראן. כי כל שנה מעכשיו, כל חודש שיעבור, המשמעות זה עוד פצצה גרעינית, עוד ראש קרב גרעיני לאיראנים. וכל ראש קרב גרעיני מעלה את הסיכוי להכחדה של ישראל. אין לנו יותר את הלוקסוס לסרטט עם העת ציורים על בימת האום, כן? את הלוקסוס הזה נגמר, אין לנו אותו יותר. אנחנו כבר פספסנו את הרכבת. הממשלות ש20 שנה סיפרו סיפורים שאנחנו לא נאפשר לאיראן להפוך למדינה גרעינית, בעצם התבדו כאיומי סרק. ככל הנראה, כן, בשפה מאוד זהירה אנחנו צריכים לומר, ככל הנראה יש סממן ברור ומובהק שאיראן היא כבר מחזיקה בנשק גרעיני. אולי בכמות קטנה, אולי נשק לא הכי מתקדם, אולי זה משהו שלא ניתן להרכיב על טילי שיוט או על טילים בליסטיים, הכל יכול להיות. אבל ככל הנראה, עם הפיצוץ המסתורי הזה, בלב מדבר, בשעה מותמת כל כך, הוא היה לא רעידת אדמה, אלא ניסוי גרעיני, אנחנו כבר נמצאים תחת סיכון מאוד מאוד משמעותי, סיכון קיומי, מה שממשלות עצמן, ממשלות שלנו דיברו על זה לא אחת, עשרות פעמים, כולל מול בימת הכנסת, על בימת הכנסת ועל בימת האום. אז הנה אנחנו הגענו עד הלום,
אנחנו הגענו כבר לשלב הזה, לנקודת האל חזור שלנו. וכעת על ישראל לתקוף את איראן לא בצורה של כפות, אלא בצורה של השמדת יכולת מלחמה שלהם, יכולת הפגיעה שלנו בנו, שלהם בנו, שכבר לא תהיה תגובת נגד של איראן. זה אומר להשמיד את רוב טילים ארוכי הטווח, להשמיד את תשתית לייצור נשק כמו טילים בליסטים, ולהשמיד מתקני גרעין. אנחנו חייבים להשמיד את מתקני גרעין, דווקא לא להפציץ את נפט, את מפעלים של בתי זיקוק וכדומה. מה זה נותן לנו כבר? אם יש להם יכולת לייצר ראשי קרב גרעינים, מה הקשר לנפט? צריך להפציץ את היכולת, שלא תהיה להם את היכולת הזו להרכיב פצצות גרעיניות, והכי חשוב, להשמיד את חמינאי בדיוק כפי שחיסלנו את נסראללה. המטרה צריכה להיות חד משמעית, חיסול הנהגה של איראן, חיסול מוחלט, לערוף את הראש, את הראשים, לכל הכנופיית האייתולות, להשמיד את כל הממשל, את המשטר העליון שלהם, ולאפשר הפיכה אזרחית באיראן, לאפשר הפיכה אזרחית שאיראנים יתקוממו, יצאו ויחסלו עד תום את השלטון הזה, ורק אז אפשר באמת לנרמל את היחסים עם מדינת איראן. ולכן לפי שוב, לפי פרסומים זרים, לפי מה שאנחנו קוראים בדרך כלל בטלגרם, כי כמובן בתקשורת הרגילה זה הכל נמחק די מהר, יש צנזורה בינלאומית מאוד כבדה, יש ערפול מאוד כבד שיורד על זה, ולכן אנו הבלוגרים ניזונים בעיקר מערוצים בטלגרם, לא כולם אחראים, ברור שיש המון פייקים, אבל יש גם הרבה דברים אמיתיים שניתן לנתח אותם, כמו למשל ארצות הברית ואירופאים העבירו לישראל בשבוע האחרון ארבעה מטוסי תדלוק ענקיים של ארצות הברית, זה בנוסף למטוסי תדלוק שלנו. בסך הכל, אני לא יודע איך לקרוא לזה, אבל מצבת מטוסי תדלוק שקיימת כיום כאן, עומדת כאן בישראל נכון לעכשיו, ליום הזה, מאפשרת תקיפה של כ-100 מטוסים, הם עשו חישוב אפילו מדויק, זה 96 מטוסים מדגם F-35 ו-F-15 שלנו ו-F-16, שיכולים להגיע דרן, להפציץ ולחזור. אותם בעצם צי של מטוסי תדלוק מאפשרים פעולה עמוקה, רחבה, המשמשת ב-96 מטוסים שלנו. עכשיו, 96 מטוסים זה משמעות כל מטוס נושא או שתי פצצות גדולות או בעצם כמה טילי שיוט אוויר קרקע. זאת אומרת, זה די פגיעה משמעותית, זה בערך כ-200 טילים, 200 פצצות כבדות, אפשר להסב נזק רב. מעבר לזה, לישראל גם יש יכולות בליסטיות, כמו שאיראן הפציצה אותנו בטילים בליסטיים, גם אנחנו יכולים להחזיר להם, יש לנו את יריחו 2, יריחו 3, שמכסים את כל שטחה של איראן, ועל פי שוב פרסומים זרים, חלקם של הטילים שלנו, מדגם יריחו, נוסעים בראשי קרב גרעיניים, אז לא צריך פה לחסוך, צריך, אני בעד לתת את כל הסוכריות שיש, את כל הסוכריות שיש לנו בכיסים, להמטיר את זה על איראנים עכשיו, במכה אחת, להשמיד את כל סיכוי, ולמחוק את כל סיכון שהם יגיבו לנו בחזרה, כי פעם הבאה הם ישלחו עלינו לא 200 טילים, הם ישלחו בנגלה הבאה עלינו 2,000 טילים, אולי חלקם עם ראשי קרב גרעינים, אז למה להמתין? להשמיד ולמחוק אותם, בכלל לא לשחק עם זה, לא לתת להם צ'אנס, יש לנו צוללת, על את כל צוללת יש 24 טילי שיוט, אולי 16, אולי 24, רבע מהם יכולות להיות מצוידות בסוכריות מיוחדות, לתת להם בסוכריות המיוחדות, לפחוק להם את אתרים באיספגן, למחוק להם אתר גרעיני בנתנס, למחוק להם אתר גרעיני בבושר, אנחנו חייבים לעשות זאת. אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו להשאיר יכולות גרעיניות בידי המשטר המטורף האייתולות הזה, הם משטר מטורף, אין להם כמר, מה להפסיד, הם בני 90 שם,
הם כבר לא מחוברים למציאות, לא אכפת להם מהאזרחים שלהם, הם מסתכלים על גן עדן שהם מצפים להגיע לשם, שיגיעו במהרה, יתאחדו עם נסראללה שם, לפני זה שהם... זה ממש קואליציה של אחרי המבול ותמות נפשי עם, עם פלישתים. תראה, אחד הדברים שמדברים עליהם עכשיו, ורואים את זה, אפילו היה איזה קטע נחמד ב-12, שוב, שמעדד את מה שאמרתי קודם על על המסגרת המדודה הזאת של חלופת המעלומות, וזה קשור לאיזושהי טענה גם שנשמעת, שלאיראן לא, אין אינטרס כרגע שתהיה מלחמה. זה מעדד עוד איזושהי טענה שלא נשמעה הרבה, אפילו אחרי השבעה באוקטובר, שהשבעה באוקטובר היה אירוע שקצת יצא משליטה, שסינואר עשה שם אולי דברים שלא היו בתיאום, אולי האירוע הזה יצא משליטה על ידו, על ידי גורמים אחרים, וזה לא משהו שאיראן רצתה בצורה שבה זה נעשה, והיא לא רצתה שזה יהיה עכשיו. ואז בא הניסוי הגרעיני, אם זה ניסוי גרעיני, ואומר, אם היא לא רצתה את זה, אז למה היא מתגרה עכשיו בישראל באמצעות הניסוי הזה? אז יכולות להיות לכך... היא לא מתגרה. יכולות להיות לכך שתי תשובות. אחד, זה שהיא כן רוצה להתגרות. תשובה שנייה היא תשובה טכנית, שהיא זקוקה לניסוי הזה, כדי לקדם איזשהו משהו טכני, אם היא באמת רוצה לתקוף עם אחד האמצעים שאתה מדבר עליהם, ואולי רוצה לגרור אותנו למלחמה. איך אתה קורא את הניסוי הזה בקונטקסט הזה? לא, ההפך, היא רוצה לא להתגרות בנו, היא רוצה לאיים עלינו, כדי למנוע מאיתנו תקיפה משמעותית, כדי להרוויח זמן, כדי להרכיב 100 פצצות גרעיניות. זו המטרה האסטרטגית של איראן. הם לא רוצים עימות כרגע, הם לא רוצים מלחמה כוללת, נכון מאוד. למה? כי אין להם 100 פצצות גרעיניות. אתה רוצה לנהל איתם מלחמה כשיהיה להם 100 פצצות גרעיניות? 100 ראשי קרב גרעיניים אנחנו רוצים להמתין עוד שנתיים, שלוש, לתת להם 100 פצצות ביד. יש להם מספיק אורניום, יש להם מספיק צנטריפוגות ויש להם מספיק אורניום כדי להרכיב 100 פצצות. זה לא יקרה מחר מחרותיים, זה יקרה בעוד שנתיים שלוש. ואלה שיושבים באולפנים בערוצי 12 ו-13 ומספרים אותו סיפור, 10 שנים הם מספרים אותו סיפור, שאיראן כן לא מתכוונת לנשק גרעיני, היא יכולה אבל לא רוצה, הרי את הסיפורים האלה אנחנו שומעים כבר 10 שנים. נראה לכם באמת? אם יש להם יכולת להגיע ליכולת גרעינית, אם יש להם את היכולת הזו אופרטיבית, ואם הם יכולים להרכיב פצצות, הם ירכיבו פצצות. לא משנה מה מספרים באולפנים שלנו. ואז אנחנו נצטרך להתמודד איתם כשבידם יש כבר עשרות פצצות. צריך למחוק ולהשמיד את כל היכולת הגרעינית שלהם עכשיו, גם אם יש להם בהנחת יסוד, נניח כמה רכיבים כאלה. אז לא להמתין כשיהיו להם 30. עכשיו יש 3, להשמיד אותם אולי, נצליח לעקוד בהם כמו שהצלחנו בנסראללה. הרי כל האולפנים אמרו חיזבאללה רוצה לחזור ל-17-01, אתה זוכר הם כולם צרכו באולפנים, אנחנו עכשיו נעשה 17-01, לא צריך להגיע לאימות, חיזבאללה לא מעוניין להגיע לאימות, ערוץ 12 יצא מאורו, ממש קפצו מאורם הפרשנים בערוץ 12 ואמרו חיזבאללה מנסה לעשות רק משחק הקפות, תחשבו שאנחנו בבית ספר ואנחנו עושים כאפות, הם יורים קצת עלינו, אנחנו קצת יורים עליהם בחזרה, ואנחנו אוטוטו מגיעים להסדר. מזל שנתניהו לא נכנע ללחץ הזה, והשמיד עיקה בראש הנחש, מזל שנתניהו עיקה בראש הנחש בנסראללה, וזה התפורר להם, התפוררה להם את כל הסטרוקטורה הזה, כל המבנה הארגוני שלהם התפורר אחרי חיסול נסראללה, והנה עובדה, חיזבאללה יורה עלינו צילים, אבל בהחלט לא באותה עוצמה שהוא יכל לראות, אילו נסראללה וכל השרשרת הפיקוד העליונה שלו הייתה נשמרת לידו, הם היו כבר מכסים את תל אביב בצילים. זה שאנחנו הרווחנו את המרחב האופרטיבי, האסטרטגיה הזה מול חיזבאללה בצפון, זה מצוין, וכך בדיוק צריך לעשות גם מול איראן, להשמיד את חלמנאי, להשמיד את כל הפרלמנט שלהם, להפציץ את פרלמנט אם צריך גם בנשק גרעיני.
אם הוא יש צריך להפציץ, לא צריך לרחם, אין על מה לרחם, הם לא ירחמו עלינו, הם לא ירחמו עלינו, הם כשתהיה להם ידם על עליונה, הם יפעלו נגדנו בדיוק כמו שפעלו הנאצים. אני רוצה להוסיף שאתה מדבר כרגע על הפגזה פה, הפגזה של זה, אני רוצה רק להזכיר, לא שזה סותר את מה שאתה אומר, אני רוצה להזכיר שכל השנים מדברים על ההפתעות שישראל יכולה, שישראל מכינה, במיוחד בתחום הסייבר. אנחנו לא ראינו הרבה הדגמות לזה, אבל יש באוויר הרבה הבטחות ליכולות פנומנליות, ששתי ההדגמות שלהם, ככה שאני זוכר, הגדולות שאני זוכר בשלוף, אחד זה היה השמדה של הצנטריפוגות בנתנז, נדמה לי ב-2012, והשנייה זה מתקפת הביטרים. זה לא הייתה השמדה, זה היה מדובר בנזק משמעותי, אבל זה לא כן, מדובר כן. על השמדה. אז אני אומר, יש כנראה יכולת לגרום לנזק באמצעות מתקפות סייבר, ואנחנו ראינו, נדמה לי שזה בסוף 2021, שהייתה תקופה של כמה שבועות, בתפר לדעתי בין, אני לא זוכר אם זה היה בין 20 ל-21 או בין 21 ל-22, שהיה במשך חודשיים או שלושה לדעתי, משהו כמו 2, 3, 4 התקפות בשבוע, כולל היה איזה נזק, השביטו איזה נמל מרכזי שלהם למשך שבועיים, זאת אומרת יש הרבה פעולות שאפשר לעשות, אבל השאלה שרציתי לשאול אותך היא מה, זאת אומרת, אתה מדבר על התקפה רבתי, ונגיד שבעולם מושלם היה אפשר לעשות את זה, נגיד שאתה תמיכה של ארצות הברית, יכולת של ישראל, רצון של ישראל, השאלה שלי, מה דעתך לגבי רשת הלחצים הבינלאומית שכוללת את סין, רוסיה, צפון קוריאה, שיכולה אולי למתן או להפחיד את ישראל מלנקוט בכל האמצעים שהיא רוצה, גם אם ישראל מנטלית הייתה, אני לא יודע אם זה אפשרי מנטלית או מבחינות אחרות, לפעול לא בתיאום עם האמריקאים. כי אני לא יודע כמה זה נכון הקטע הזה שישראל יכולה או לא יכולה באמת לפעול בלי תיאום עם האמריקאים, אז נעזוב את אירופה וארצות הברית בצד, נתייחס ליכולת של סין וארצות הברית, ובצד את המדינות הגרעיניות פקיסטן וצפון קוריאה, להוסיף איום גרעיני על ישראל שאולי זה ברקע מאחורי הקלעים, המוטיבציה של כל שמדברים על הסדר מדיני, שאומרים, חבר'ה, אי אפשר. מה אתה אומר, אריאל? אוקיי, אז קודם כל, מעצמות הגדולות הן לוקחות בחשבון את כל התסריטים. מעצמות הגדולות כמו רוסיה וסין לא מעוניינות להגיע למלחמה גרעינית כוללת, כן? כי ברור שברגע שהם ישתמשו או יתחילו להשתמש בנשק גרעיני שלהם כהכנה לפגיעה כלשהי, המערב יפעל מיידית, כי אז זה איום אוטומטית גם על המערב. ולכן כמו שאיראנים הפקירו את נסראללה באותה מידה בדיוק, פוטין יפקיר את חמינאי וגם סין תפקיר את חמינאי ואת איראן, כי הם עדיין את טובתם האישית, את ביטחונם יעדיפו על פני שותף שלהם בציר הרשע הזה. זה היבט אחד. היבט שני לגבי הסייבר, יכולות סייבר, תראו, אנחנו את חיזבאללה עקצנו במבצע ביפרים. ארגון כמו חיזבאללה אפשר להסב לו נזק משמעותי בסוג מבצע שערך המוסד נגד חיזבאללה באמצעות הביפרים ומלכות של תחנות קשר. אגב בסוגריים אני אומר, קשרתי את זה לסייבר, אבל מאחר שאני לא יודע מה קרה שם בדיוק, גם בוא נשים בכוכבית שגם יכול להיות שזה לא היה בהגדרה אז סייבר. אז נניח בסייבר ניתן לפגוע במתקני גרעין, במתקני כמו שדות, מפעלי זיקוק, כן, בתי זיקוק, כמו בשדה תעופה וכדומה, בתשתית האזרחית. ועוד, מערכת תחבורה, מערכת בנקאית, וכבר היו רמזים על זה. תקשורת, אתה יכול להפוך את המדינה ללא מתפקדת אם אתה לא, משביט אותה? לא, לא. א' כל לא ניתן להשביט לחלוטין, לכל מערכות יש גיבויים, ולכן כל זה יגרום רק לשני דברים. איראנים יהיו נחושים עוד יותר להשיג את עוצמה הגרעינית המלאה, זאת אומרת אנחנו נעכב אותם בעוד שנתיים אולי, אבל אסטרטגית לא ישתנה דבר, וחוץ מזה אנחנו כבר עכשיו, אם אכן היה ניסוי גרעיני, הם כבר לא מדינת סף גרעיני, הם כבר מדינת גרעין, אנחנו לא יודעים כמה טילים הם יכולים להרכיב כאלה, וזה כרגע מרוץ נגד הזמן, צריך להשמיד
ולקטוע לחלוטין את היכולת שלהם. זה לא משחק הביפרים, וזה לא משחק שהאפליקציה הבנקאית של האיראנים לא תעבוד. זה כבר לא יעצור את הרכבת ראשי קרב גרעינים, זה בדיוק העניין. ולכן סייבר שמייבר זה טוב אחרי ההפצצה הרצינית, צריך לבצע הפצצה רצינית, ואחר כך כסוכריות פצפונים מלמעלה, לפזר גם את הסייבר כדי לחסל את התשתית גם האזרחית, כדי לגרום לעם האיראני לצאת לרחובות ולבצע הפיכה שלטונית. אנחנו צריכים לאפשר לעם האיראני לבצע הפיכה שלטונית לאחר שאנחנו משמידים, מוחקים את מוקדי הכוח, שזה הפרלמנט, שזה הממשל וזה הממסד של האייתולות. את שלושת ראשי הנחש האלה צריך לערוב במכה אחת. לא תהיה לנו אפשרות לבצע גלים של תקיפות. צריך לבצע מכה אחת, ואם משהו חי יישאר שם עוד יזוז, אז יש צוללת שתשגר צילי שיות ותחסל את כל התזוזות שישארו אחרי הנגלה המרכזית של חיל האוויר שלנו. וכך בדיוק צריך לפעול. ולאחר מכן, כשיהיה אנדרלמוסיה, כשיהיה כאוס מוחלט בכל צמרת השלטונית של איראן, צריך להפעיל את כל האמצעים שיש לנו, הטכנולוגים, הסייבר, שמייבר וכל מה שדברים. אבל זה כתוספת, זה התבלינים. המנה העיקרית, מנת בשר, זה 100 מפציצים עם 400 טילים והפצצות, חלקם מהם עם ראשי קרב מיוחדים. רק רגע. אתה יודע, אני עכשיו רוצה, אני לא משנה נושא. אני אזכיר איזשהו משהו, אבל זה לא שינוי נושא. לפני כמה ימים דובר על זה שצרפת הודיעה שהיא תטיל אמברגו נשק על ישראל, והיא לא תאפשר משלוח נשק שיהיה לו שימוש בעזה. זה נשמע כמו מקרה קלאסי של פשוט הפרחת אוויר חם לתקשורת, כדי לרצות בזירת הפנים, לרצות אני לא יודע את מי, אבל קודם כל צרפת יכולה לעזור עם נשק שיגיע לזירות אחרות. ודבר שלישי, אנחנו יודעים שכבר כמה שנים, אני חושב שכמעט 10 שנים, ברמה אפילו של כותרות בערוצי מיינסטרים, שישראל מתאמנת לדעתי עם 12 עד 15 צבאות מערביים, לקראת מתקפה אווירית. ראינו שהיו אימונים מעל הים התיכון, בשיתוף עם קפריסין, עם יוון. היה נדמה לי אפילו אימון שכלל 15 מדינות. ב-2022 רב אלוף דאז, הרמטכ"ל דאז רב אלוף כוכבי, אירח בישראל משהו כמו 12 רמטכ"לים ומצבאות זרים, באחד הבסיסים של צה"ל. זאת אומרת, יש את הלבל שבו אנחנו רואים את הביקורת על ישראל, שנשמעת בכל אמצעי התקשורת, אבל יש את הלבל שבו כולם יודעים שהמערב מתכונן למשהו. איך בשיחה עד עכשיו אתה תיארת מה ישראל תעשה, אבל כנראה די ברור שזה יעשה באמצעות שיתוף פעולה עם מדינות נוספות, הן בהיבט ההתקפתי והן בהיבט ההגנתי. איך לדעתך זה יראה, אריאל? קודם כל, אם יש אפשרות לעשות את זה בשיתוף, עדיף לעשות את זה בשיתוף, אבל באופן כזה שהם לא ימנעו מאיתנו לחסל את משטר האיראני, כי המטרה האסטרטגית צריכה להיות ברורה לכולם, זה חיסול והשמדה של המשטר האיראני והחלפת השלטון באיראן. זה דבר ראשון. לגבי האיום הזה או אולטימטום, או לא יודע איך לקרוא לזה, של מקרון, לגבי הפסקת סחר בנשק, אני צוחק משתי סיבות. קודם כל, הוא אמר את זה כמובן כדי לרצות את ערבי הפנים שלו. בצרפת, אם אני לא טועה, נכון להיום יש 14 מיליון מוסלמים ערבים. 14 מיליון או 12. מספר מאוד משמעותי, מעל 10 מיליון זה בטוח. זה 12 או 14 מיליון ערבים מוסלמים שיש לו בתוך צרפת, וזה כוח מאוד משמעותי, גם פוליטית, אבל גם כוח שאם תהיינה איזושהי בעיה חברתית, בוא נקרא לזה ככה בעדינות, אז הם מהווים איום משמעותי בתוך צרפת. זה דבר ראשון. דבר שני, לגבי רכש צבאי מול צרפת. לפי מיטב ידיעתי, יכול להיות שאני טועה, אבל אני מניח שלא כל כך, אנחנו כבר מזמן לא רוכשים נשק צרפתי.
את נשק, היעילותו של נשק צרפתי יכולנו לראות במלחמה הגדולה בין רוסיה לאוקראינה. אני לא חושב שלישראל מה יש לחפש, משהו יש לחפש בצרפת מבחינת נשק צרפתי, אולי מלבד מערכות טלס, שזה מערכות אלקטרואופטיות למיניהן, אבל גם בישראל יש אלקטרואופטיקה מפותחת, ואנחנו לא צריכים ללכת לצרפתים כדי לא לקנות את הטנקים שלהם, שדורשים טיפולים וכבישים כמו באירופה, ולא את המטוסים שלהם, אין לנו שום קשר לחיל האוויר הצרפתי, ולא את הפצצות שלהם, ולא את כמובן את הטילים אוויר קרקע, יש להם סקאלפ שאוקראינים משתמשים ושטורם, זה אותו טיל בעצם בריטי צרפתי, אז יש להם תותח יפה בשם סיזר, אבל בסדר, אנחנו לא משתמשים בזה, ולכן האיום הזה של נשיא צרפת, ואגב, אני לא חושב שיש כל כך הרבה שיתוף פעולה עם תעשייה הביטחונית הצרפתית, לכן הם יותר המתחרים שלנו. להפך, לישראל כדאי להוכיח במלחמה הזו עליונות צבאית, כדי להגדיל מה? רכש ביטחוני מאיתנו, כדי להגדיל את המחירות שלנו למדינות זרות, למדינות אחרות, בתחום הביטחוני. אם אנחנו נראה שאנחנו הצלחנו להשמיד איראן, מדינה בת 80 מיליון תושבים, בת צבא גדול והרבה עוצמות, זה רק ייתן לנו יתרון. הצרפתים רק יפסידו לנו, לישראל, את שוק הנשק. אנחנו נמכור יותר, הם ימכרו פחות. אוקיי, okay. ולגבי איך תראה, ולגבי... ולגבי אימונים, אכן היו לא מעט אימונים משותפים, ואכן האימון הגדול הוא כלל בערך 13 מדינות, עד 15 מדינות, זה היה באזור הים התיכון, שהשתתפו הרבה מדינות נאטו. עכשיו, צריך להבין את האינטרס של נאטו, וזה נקודה מאוד חשובה. נאטו היום שקועה עמוק לבלום את רוסיה, ולכן כל העניין שלהם באימון שלנו, איתנו, הוא עניין הדדי. הם לא רק פועלים לטובת ישראל, זה שהם מתאמנים איתנו. הם מתאמנים איתנו. ברור שלא. כן. זה לא רק מול רוסיה. זאת אומרת, כולם יודעים ש... זאת אומרת, בין אם הם אומרים כלפי, מודים בזה כלפי חוץ או לא, זה נכון שישראל נמצאת בחוד החנית של המערב מול האסלאם. זאת אומרת, הם מתאמנים או מול רוסיה, או מול איזשהו איום אחר על המערב. אני לא חושב שבמערב מישהו רוצה שסין תצליח להשלים את דרך המשי עד סוריה בכזאת קלות. נכון, וסין, שמעתי את זה גם בערוץ 12. הם הרי כל הזמן לטובת איראן ולטובת סין ונגד ארצות הברית. נגד האינטרסים לפחות של ארצות הברית. ומה אמר אחד הפרשנים, אני לא אזכיר את שמו, אני זוכר את שמו כמובן, שאיראנים חתמו עם הסינים הסכם סחר אסטרטגי, 400 מיליארד דולר על פני 25 שנים. אוקיי? ואוי לנו לפגוע בהסכם הזה, כי אז סין עלולה להתעצבן על ישראל. אז זה בדיוק ההפך, אתה מבין? הם פוגעים, האמירה כזו היא פוגעת באינטרס הלאומי של ארצות הברית ומערב כולו. כי אם איראנים אכן יממשו את המסכם הזה, ימכרו את, מה זה ההסכם הזה אומר בגדול? איראנים מוכרים נפט גולמי לסין, סינים מוכרים את כל השאר לאיראן, וזה אומר טכנולוגיות, זה אומר מנועים, זה אומר ציוד אלקטרוני מתקדם. סין היום מייצרת את כל סוגי האלקטרוניקה שיש היום, לא רק האזרחית הפשוטה, גם הצבאית. אני אתן פה את הזווית. קודם כל, אנחנו לא יודעים אגב עד כמה, עכשיו אנחנו בודקים כמה שווה הנשק הלא מערבי מול הנשק המערבי, ועוד למיטב ידיעתי באוקראינה הם לא שפכו את מיטב הטכנולוגיות שלהם, רוסיה אפילו לא שולחת לשם את המטוסים הכי טובים שלה, יכול להיות שאפילו לא שלחה לשם את, תקן אותי אם אני טועה, את החיילים הכי טובים שלה. אז אנחנו נבדוק בעצם יהיה הניסוי, במרכאות או שלא במרכאות, מי יותר טוב. אבל זה נכון מה שאתה אומר לגבי הטכנולוגיה, כבר אם מישהו תוהה למה רוסיה לא התמוטטה אחרי
סנקציות בעקבות הפלישה לאוקראינה, בין היתר בגלל שהחליפה את כל הסחר שלהם המערב בסחר עם סין, שדרך סין גם מגיעה טכנולוגיה מערבית מוברחת, וגם יש לה אלטרנטיבות משלה. נכון שעדיין חסרים לה, שזה משהו מאוד משמעותי, זה ישמע אולי עכשיו כמו איזה משהו טכנולוגי נישתי, אבל לא. השבבים הכי, לא רק בינה מלאכותית, השבבים הכי חשובים שהמערב מייצר, סין עדיין לא מסוגלת לייצר אותן בעצמה, אולי מסוגלת להשיג אותן בקושי או קלות כזו או אחרת, אבל היא עוד לא שם. אבל זה כן אומר שלאיראן, בזכות ההסכם עם סין, יש, היא לא מדינה מבודדת, כמו שאולי אנחנו מדמיינים, בגלל הסנקציות מהמערב. נכון מאוד, נכון מאוד. רוסיה לא קרסה, אפשר להגיד את זה במשפט אחד מאוד חד וברור. רוסיה לא קרסה כלכלית רק בגלל הסיבה הזו, כי כל הסחר הבינלאומי שלה הופנה לסין ולהודו ולעוד כמה מדינות. אבל כמובן 40-50% מכל הייצוא הרוסי הוא היום עובר לסין. ואגב, דרך סין זה עובר גם לאפריקה ולמדינות האחרות. זאת אומרת, סין משמשת עבור רוסיה כפלטפורמה לסחר בינלאומי והתחשבנות. רוסים לא יכולים לקבל דולרים ויורו, אבל רוסים מקבלים את התשלומים שלהם לסין, ולסין דרך יואן זה עובר לרוסיה. נכון, הם משלמים עמלה 2-3-4%. לא נורא, בסדר, אז הם משלמים עמלה יותר גבוהה. אבל כל הסחר שלהם לא קרס בגלל זה, זו סיבה אחת, והלחץ הציבורי הפנימי ברוסיה לא גבר, מסיבה אחרת שגם היא קשורה בסין, כי כל הטכנולוגיות המערביות, המחשבים ניידים, הטלפונים החדשים, הכל זורם מסין. אתה מבין? כשאם אתה מנתק את הברז, וצעירים שלך לא מקבלים מחשבים ולא מקבלים טלפונים, זה גורם להם לייאוש, הם אז או בורחים ממדינה או שהם מתחילים לפעול נגד המשטר. כל זה לא קורה למה? כי שום דבר לא נעצר, שום דבר, הכל ממשיך לזרום כרגיל. ואותו דבר עם איראן, הם משלמים קצת יותר עמלות, הם משלמים קצת יותר עבור לוגיסטיקה, כן? אז שלא, עולה עוד 25 דולר לקופסה, אז מה? אייפון עולה $1,000 בממוצע, אז עוד $30 תעלי התוספת של לוגיסטיקה והתחשבנות פיננסית. זה לא נורא במספרים כאלה, כן? זה אפשר לספוג. כן, אבל כן. העיקר זה למכור את הנפט בכמויות האדירות, וגם פה יש דקויות מאוד מאוד שרק אנשי מקצוע יודעים לשים עליהם עין. זה בעצם איראן מוכרת בעיקר מה שנקרא נפט כבד, אוקיי? יש נפט קל, WTI או ברנט, זה נפט הקל מהסוג, ואיראן מוכרת את נפט הכבד, שהוא משמש בסין בבתי זיקוק הישנים הכבדים שיודעים לעבוד עם הנפט הכבד. זה מאוד חשוב, כי אתה מפעל שעובד עם נפט כבד, אתה לא יכול להחליף אותו לעבוד עם נפט הקל, ולכן זה משהו שהוא לא ניתן לפזר סיכונים, מה שנקרא. אם לבלום קבלה מסין של נפט איראני, כלכלה של סין תיפגע ותנזק קשות מאוד. עכשיו, בצד השני, על אינטרסים של פוטין גם פה שווה להגיד מילה אחת מאוד מעניינת, כי אני היום דווקא פרסמתי בנושא הזה ייעוץ פיננסי, מה שנקרא. אתה יודע שיש אינטרס מסוים לרוסיה שישראל... אוקיי, אז כפי שאמרתי, לרוסים יש גם אינטרס כלכלי מובהק שאיראן תספוג מכה, אולי לא אנושה, אבל תספוג מכה. מדוע? קודם כל, ברגע שתהיה הפצצה רצינית, ברגע שמטוסינו יעלו לאוויר, מה יקרה לפיוטרסים על נפט? הם יזנקו כמו המטוסים הם יזנקו. הנפט יחצה במהרה רף של $100. היום ברנט לדעתי בסביבות $80, WTI גם כן בסביבות $80, ולכן הנפט יעלה. אם מכה תהיה משמעותית, כולל הפלה שלטונית, ולזה צריך לחתור, רוסים ירוויחו על זה כספית פעמיים. א', הם ירוויחו כי המחירי נפט יזנקו, וב', היום סין בעצם שוברת רידיים לפוטין ולא רוצה לרכוש את הנפט במחיר הנחה שפוטין מציע לה. סין רוכשת נפט בהנחה משמעותית מרוסיה דרך תשתית צנרת שהונחה
במימון רוסי. רוסים שילמו בסביבות 30 מיליארד דולר על הנחת צנרת נפט לסין. והפרויקט הזה בקושי עובד, הוא עובד אולי בחצי תפוקה. ולכן רוסים מעוניינים, פוטין מעוניין שהזרם של נפט האיראני, נפט הכבד האיראני, ייפסק לסין. ואז לסין לא תהיה ברירה, כי גם נפט הרוסי הוא סוג של נפט כבד. האוראלס, כן, היוראלס שלהם, והנפט הנוסף מאזור סיביר, הוא גם נחשב כנפט יחסית כבד, עם גופרית, וזה בדיוק מה שהסינים צריכים למפעלים שלהם, וזה יכול להיות כתחליף לנפט האיראני. ולכן רוסיה למעשה תרוויח מזה כלכלית. התקיפה על איראן משמעותית תביא להטבה כלכלית עבור פוטין, ולכן אין לנו מה לחשוש כל כך מתגובה הרוסית כלפינו. אנחנו צריכים לספור רק את האינטרס הביטחוני האסטרטגי של ישראל, אוקיי? והמעצמות יעשו את החשבונות שלהם. אוקיי. בין מה נבוא אתם... לעצמם. אם אנחנו כבר מדברים על, על הזווית הכלכלית, ואנחנו נחזור עוד לקראת סיום לזווית הצבאית, ברקע יש את כינוס מדינות הבריקס, שמציעות בעצם, מאיימות על המערב עם מטבע חדש, מגובי זהב, שמשותף לכל מדינות הציר, כולל איראן, גם סעודיה בדרך לשם. איך לדעתך אפשר לראות את הקונפליקט כרגע בהיבט הצבאי והגרעיני שמתרקם לנגד עינינו, שקורה כרגע, מהזווית הזאת, מהזווית הפיננסית? זאת אומרת, כן. איך הכינוס הזה, מה אנחנו יכולים לומר על מה שנעשה עכשיו, לאור זה שהכינוס הזה עומד להתרחש? עד כמה האיום על המטבע, על הפטרו-דולר, הוא כל כך משמעותי, שהוא מכתיב את הצעדים הצבאיים שאנחנו רואים עכשיו? בהחלט כן. הרוסים יחד עם סין ומדינות נוספות בעצם בונים מערב למערב, מערב לפטרו-דולר. מערב באלף למערב בעין. בדיוק, מערב למערב, למדינות מערב. אני לא תימני, אני לא קשה לי עם העין באלף, אבל כן, המשמעות היא זו המשמעות. והכנס של מדינות הבריקס אמור להתקיים, פורום שלהם, ב-26 לאוקטובר, בעיר קזאן. זו עיר גדולה, בת יותר ממיליון תושבים, עם אגב תעשיית נפט ותעשייה צבאית. אני הייתי שם כמה פעמים, בפרויקטים חקלאיים שלה, נקרא לזה כך. אז זה עיר מאוד מתקדמת, עיר עם אקדמיה גבוהה, עם אוניברסיטאות מאוד חזקות, עם תעשיית הייטק מאוד גדולה. יש להם שם ילאבוגה, שם היינו, בילאבוגה. ילאבוגה זה פארק הייטק שלהם, של הרוסים. שם מרכיבים את המזלטים הרוסים שמפצצים באוקראינה בין היתר. כן, זה בילאבוגה. עובדים שם סטודנטים, משלמים להם $200-$300, והם מרכיבים את המזלטים. וכל מיני, יש שם הנדסת חומרים מאוד מתקדמת, מי שמתעסק בהנדסת חומרים, מי שמתעסק בלייזרים, זה הכל עושים שם, בקזאן. ובעצם כן. פוטין רוצה להראות לעולם, לאורחים שלו שיבואו, את עוצמות של רוסיה בתחום פיתוח ומחקר. מדעי, בתחום החלל, יש להם גם תעשייה של חלל בקזאן. בקיצור, הוא הולך לעשות שם רושם. ואגב, לפני יומיים בדיוק קראתי שמי יבקר שם? יבקר שם יושב המשכ"ל של האום, יבקר שם, חבר של הרוסים. גוטריש, שכל כך שונא, האנטישמי הגדול הזה, גוטריש, מזכ"ל של האום, הוא יבקר בקזאן, האויב שלנו. אני אגב מציע לארצות הברית, אם טראמפ ינצח, ואני מקווה שטראמפ ינצח, נזיק לו אצבעות למר טראמפ, קודם כל, אחרי ניצחון, לסלק את האום שמום הזה, לגמור עם אום, זה ארגון מיותר לחלוטין. כל השמאלנים שלנו בערוץ 12, אוהבים את מפקדות ביון,
כל האום הזה זה שורץ במפקדות ביון, ביון נגד ארצות הברית. פשוט לסלק את כל ה... זה כבר לא מתפקד, הארגון הזה הפך ללא רלוונטי. לסלק אותם, שימצאו מי יאכיל אותם כמו שאמריקאים יאכילו אותם במשך עשרות שנים, הפרזיטים האלה. אז זה הערת אגב. אני מקווה שטראמפ ישמע להצעתי ויסלק את אום ונגמור עם הסיפור הזה המיותר. ואכן בריקס מאיימת היום על מדינות המערב במטבע, וזה יהיה אגב מטבע, אתה יודע איזה, CBDC, זה יהיה מטבע אלקטרוני, הוא לא יונפק, הוא גם יהיה מטבע בשלב הראשון. התכוונת, זה מטבע דיגיטלי, מטבע דיגיטלי, לא בהכרח קריפטוגרפי, בהגדרה. הוא יהיה קריפטוגרפי. כן. התכוונת לא שהוא לא יונפק, התכוונת שהוא לא יודפס, זאת אומרת לא יהיו שטרות ומטבעות. כן, הוא לא יודפס ולא יונפק לציבור הרחב. זה בשלב הראשוני ישמש כמטבע מסחרי בלבד בין המדינות. זה יקל מאוד על השימוש בו, כי אז אתה לא צריך מיליארדי ארנקים, כן? כי סין, רוסיה, ברזיל, זה הכל מדינות גדולות, ואז אתה צריך כל הרגולציה להתאים. ולכן המטבע של בריקס הוא קודם כל ישמש תשתית פיננסית ותשתית סחר בין המדינות על בסיס באמת זהב. הם יקשרו כנראה, זה עדיין לא בטוח, כי מדברים גם על ליצור סל של סחורות, נפט, זהב וחיטה. לדעתי זה רעיון הרבה יותר מוצלח, שזה הסל הזה הוא יהיה יותר מאוזן. כי שוב, הסחורות הבודדות יש להם תנודתיות גבוהה, כן? גם זהב וגם חיטה וגם נפט בנפרד, הם עלו להיות עם תנודות גבוהות, ולכן כדי למתן את התנודות אפשר להרכיב סל הזה יותר רחב משלוש בעצם שלושה נכסים, או להצמיד אותו אפילו לאנרגיה. כי למשל יש לנו קילוואט אנרגיה שאנחנו משלמים, אתה יודע שחשמל תכלס, כן, קילוואט אנרגיה, חשמל שאנחנו משלמים, זה מוצר יסוד כלל עולמי או בינלאומי שכמעט אין לו שם תנודת מחיר, הוא עולה עם הזמן, אבל עולה הכי פחות לעומת כל השאר הסחורות, לא כמו בנזין ולא כמו כל שאר מוצרים שאנחנו משלמים, ולכן להצמיד מטבע לקילוואט שעת אנרגיה, שזה ערך אבסולוטי, ערך אוניברסלי לכל המדינות, כן, כולם צורכים חשמל, וחשמל צריך גם לתעשייה וגם לצריכה פרטית, ולכן הצמדה של מטבע כזה לקילוואט שעה זה יכול להיות רעיון מעולה, אבל okay. כנראה בשלב הראשוני הם באמת יצמידו את זה למשהו יותר מוחשי, למשהו יהיה הרבה יותר קל להסביר, כי שוב, צריך פה אינטרסים, צריך לאזן אינטרסים בין מדינות השונות. סעודיה היא יצואנית נפט, נכון? ולכן היא תרצה שהנפט, שזה המוצר המרכזי שלה, ייכנס בתוך הצהל שקובע את שער היציג של מטבע הדיגיטלי שלהם, נכון? זה הגיוני. ורוסיה מייצאת גם נפט, אבל גם חיטה, וחיטה זה מוצר חיוני עבור מדינות אפריקה, שרוסים מעוניינים למשוך כמה שיותר מדינות אפריקאיות אל תוך ההסכם בריקס. למה? כי הם יתנו את זה, הם יגידו, אתם רוצים לקנות מאיתנו חיטה רק דרך המטבע הדיגיטלי. אתה מבין? זה משמש גם מנוף לחץ. כן, אז תיארת בעצם עד כמה המפגש הזה חשוב, ועד כמה ההתארגנות הזאת מאיימת על הפטרודולר, וזה לא אמירה מקורית, זאת אומרת, היא לא נפוצה, אבל הזווית הזאת שקוראת את האירועים האחרונים כהתגוששות לקראת הדבר הזה, שהוא על פי טענה מסוימת האיום הכי גדול על ארצות הברית, האיום על הפטרודולר, אז איך אתה, בוא נגיד איך אתה מסכם את התיאור של ה... איך אפשר לקרוא את מה שקורה עכשיו בהיבט הצבאי, לאור המפגש הקרב הזה? אני חושב שכדאי לנו מאוד לישראל וגם למערב לפחות להוציא מההרכב המסוכן הזה את איראן. כי אם איראן עם שני רגליים ושתי ידיים תהיה בפנים, יהיה לנו אחר כך הרבה יותר קשה לפעול כנגדה. כי אז היא תהיה כבר בתוך קואליציה כמדינה מקובלת
בתוך עשרות מדינות. ולכן זה בדיוק הזמן החלון האחרון שלנו, כי אחרי ישיבת הבריקס הזו, אחרי הפורום בריקס הזה שיערך ברוסיה בסוף אוקטובר, יהיה לנו הרבה יותר קשה לפעול מול איראן בעוצמה. יש לנו חלון זמן של שבועיים, וזה גם בסופו של דבר יסייע מאוד למערב גם להרוויח את הזמן ולהיערך לכניסה של מטבע בריקס, כי יורו ודולר יפלו משמעותית. הנה, זה לא יצא פיננסית, מה שאני רוצה לומר, כן? כי אסור לפזר עצות פיננסיות, צריך יועץ השקעות להיות, אבל מבלי להיות יועץ השקעות, אני אומר שאם המטבע של בריקס יונפק, דולר ויורו יהיו תחת לחץ משמעותי. והנפט, אם אנחנו נתקוף את איראן, בהחלט יזנק במחיר, ועל זה אפשר להרוויח כסף בלי שום קשר. לא משנה okay. באיזה צד אתה נמצא. שאלה אחרונה, אמרנו שנחזור להיבט הצבאי. כן. לא הזכרנו שני צבאות עצומים שנמצאים באזור ויכולים להיכנס לתמונה אם וכאשר תהיה פה מלחמה כוללת או זאת לקחת יש את טורקיה ומצרים עם צבאות ענק, סליחה רגע. אוקיי. עכשיו כמו שאמרנו, שאלה אחרונה, אנחנו חוזרים להיבט הצבאי. לא הזכרנו פה שני צבאות עצומים באזור, מצרים וטורקיה, שגם צריך לקחת אותם כחלק מהמשוואה הזאת של סיכויים וסיכונים, אם ישראל תוקפת בכל העוצמה כמו שאתה מציע, ישראל תוקפת בכל העוצמה באיראן כמו שאתה מציע אריאל. איך אתה רואה את מאזן האינטרסים והלחצים והמאזן הריסונים, האיזונים והבלמים, לא רוצה להשתמש בו בעוד מילים, בין ישראל, ארצות הברית, מצרים וטורקיה, שיש להם צבאות וארסנלים בחלק מהפרמטרים הרבה יותר גדולים מאשר ישראל, הם הרבה יותר קרובים לישראל, למרות שיש לנו יחסים דיפלומטיים עם טורקיה, הדבר יכול להתהפך, וגם זה שיש לנו שלום עם מצרים, לאחרונה כבר רואים שיש הזמירות שבעצם קצת מכניסות את הישראלים לאיזושהי ראייה קצת יותר ריאלי של מה זה באמת השלום איתם, הם עולות מהאנדרגאונד. אם עד לפני ממש זמן קצר, עד לפני זמן לא רב, לא היית יכול לשמוע אזכורים של מצרים קיום פוטנציאלי, לאחרונה הרבה פחות ישראלים מתביישים או מפחדים להזכיר את זה. אז איך אתה לוקח את המשוואה שסרטטת קודם ומוסיף לה את מצרים וטורקיה, עד כמה לדעתך יש לנו איום מצידם ועד כמה ניתן לרסן אותם? או יש, okay. יש לנו, אין להן אינטרס להתערב, סליחה. אוקיי, אז קודם כל אכן יש לנו באזורנו שני אויבים נוספים, כל אחד ברמה קצת שונה. אגב, ממצרים אני לא חושש. משתי סיבות. קודם כל, מצרים עצמה מצויה היום במשבר כלכלי חברתי פוליטי מאוד קשה. בעצם מאז ההפיכה שקרתה להם בתקופת ברק אובמה, ועד עכשיו הם סובלים מזה, יש להם לחץ חברתי מאוד גדול, יש שם הרבה בעיות בתוך המשק, בעיה בחשמל, בעיה במזון, בעיה במים, מדינה שמלאה בבעיות משמעותיות, ולכן הם לא ייכנסו להרפתקה לתקוף את ישראל, לדעתי, זו הערכה. אמנם קיים תמיד סיכון, כשלידך נמצא אויב שלחם בך כבר כמה וכמה פעמים, עם צבא די גדול, די משמעותי, אז צריך לשים עליו עין. אבל אני חושב שהרי מצרים זה חלק מהסונים, וסונים לא רוצים איראן גרעינית, לכן אנחנו עושים פה טובה לא רק לנו, אם נסיר את האיום של איראן הגרעינית, אנחנו בעצם עושים טובה לכל האזור הסוני, ולכן הסונים יושבים כרגע מהצד ומסתכלים עלינו ומתפללים שהמבצע שלנו יצליח, בהורדה של השלטון חמינאי על הברכיים והשמדתו. סונים מתפללים לטובתנו, הם קוראים יחד איתנו תהילים. כשהמטוסים שלנו יעלו לשמיים, אתה תראה הם יקראו תהילים יחד איתנו שהמבצע הזה יצליח, כי הם לא רוצים פצצה גרעינית של איראנים לאדם, זה בטוח, זה דבר ראשון. לעומת זאת, לגבי טורקיה, אני חושב הפוך.
אני חושב שהאויב המסוכן ביותר עבורנו זה דווקא טורקיה. לטורקיה יש תעשייה צבאית ענפה בכל התחומים. הם כבר מייצרים מטוסים מתקדמים מדור 4.5. מדור 4.5, זה באותה תזכיר רמה. שנייה רק, מה זה? יש באופן נהוג לומר שיש כרגע דור החמישי של המטוסים, וזה F-22 האמריקאי רפטור, הכי מתקדם והכי חזק. F-35 רואים בו כמטוס 4.5 פלוס, לרוסים יש את המטוס סוחוי 57, שזה 4.5 פלוס פלוס, זאת אומרת מאוד מתקרב לרפטור, עדיין לא באותם טכנולוגיות, אבל מאוד מטוס מתקדם, ויש את המטוס הרוסי מאוד מוצלח, סוחוי 35, שהוא מטוס אוניברסלי, גם מפציץ וגם משמיד, ובעצם טורקיה היום מייצרת דור 4.5. חוץ מזה, טורקים מייצרים את בייקטר, את המזלט הגדול, שמאוד יעיל, אזרבייג'נים, אזרים השתמשו בו במלחמה מול ארמניה בהצלחה רבה, טורקיה מייצרת כבר סדרה שלמה בכל הגדלים ממש, מזלטים שונים קטנים ויותר גדולים, מבחר מאוד גדול, אני חושב שבערך תריסת דגמים, טורקיה מייצרת טנק ראשי באופן עצמאי, שפיתחה אותו, שוב, לא ברמה של אברמס, ולא ברמה של צ'לנג'ר, ולא ברמה של טי-טי-שטי. כן, אבל ידוע, כן, אפשר, יכולים לפצות על איכות בכמות. בדיוק, כי הייצור... ויש להם גם צי מטורף. בכלל בלתי ניתן להשוואה לישראל. בדיוק, זה רציתי לסוף לאשר. סליחה. גם צבא, בקיצור, כל הצבא היבשה, אני במקרה הייתי גם באחד המקומות בטורקיה, לפני אומנם כמה שנים, וראיתי כבר לפני 5 שנים זה היה, כן? לפני 5 שנים, לפני קורונה, את ההתאמצות הטורקים בעצם לייצר נשק בעצמם, לפתח מאוד צבא, הם רק החודש הוסיפו עוד טייסת קרב. החודש הם הוסיפו טייסת קרב. הם הוסיפו לדעתי בשנתיים האחרונות 2 דיוויזיות. 2 דיוויזיות הם התרחבו. בקיצור, הצבא הטורקי הוא נמצא בתנופה, מה גם, יש עוד היבט מאוד מעניין, הצבא הטורקי והעם הטורקי יש להם אהדה מאוד גדולה, כמו בישראל כלפי צה"ל, אצל הטורקים זה אותו דבר, יש להם גאווה גדולה לשרת בצבא ולהתקדם בסולם הדרגות, זה נחשב האליטה החברתית, כבר בהיסטוריה זה רב שנתי, אני דיברתי עם הרבה טורקים ועבורם צבא זה משהו שהם מסתכלים עליו מאוד מאוד מעריכים, ולכן הצבא הטורקי נהנה א' כל מהמורל יחסית גבוה, הצבא הטורקי נהנה מתמיכה ממסדית האקדמית של טורקיה, טורקיה זה לא ארם טיפש, יש להם אוניברסיטאות, יש להם אקדמיה מאוד מפותחת, מאוד עניפה, והיא תומכת בצבא שלהם בפיתוחים ביטחוניים, ולכן טורקיה זה אכן אויב ברמה אחרת שלא הכרנו, ומה שאתה אמרת זה הצי הענק שלהם, לטורקיה צי יותר גדול מרוסיה, אתה ידעת את זה? לטורקים צי, אני לא ידעתי את זה, אבל אני יודע שלרוסיה יש צי לא גדול, כי יש לה רק את הים הצפוני, שעכשיו אומרים נמס, צריך להגיד ניתח, והוא פותח להם חזית חדשה, ואת הים השחור, ואת הים הכספי. זה לא... לא, לא, לא. לרוסיה יש 4 ציים, יש את הסחלין, זה מול יפן, יש את הים הצפוני, זה מורמנסק וארכנגלסק, זה הציים המרכזיים שלהם, יש להם את הים הבלטי, שכחת, זה הלנינגרד, היום זה סנט פטרסבורג, וקלינינגרד, לשעבר זה היה נספח של גרמניה, אחר כך רוסים קיבלו את זה כתוצאה ממלחמת העולם השנייה, אז יש להם את הים האחוצקי, זה המזרחי ביותר מול יפן, את הצפוני, את הבלטי ואת הים השחור, אז יש להם 4 ציים והם היום במקום השלישי בעולם הרביעי, הם היום במקום הרביעי בעולם מבחינת הציים ימיים,
קודם כל במקום הראשון היום בכמות מי, זה כבר לא ארצות הברית, זה סין. סין מבחינה כמותית כבר עקפה. כמובן שמבחינה האיכות ארצות הברית היא במקום הראשון, לאחר מכן אפשר להגיד רוסיה, אבל רק בזכות הכוח הגרעיני שלה, כן? זה בזכות אותם צוללות ענק. אם היית עומד ליד צוללת גרעינית, זה נראה כמו מגרש כדורגל 9 קומות למעלה. זו המפלצת, זה משהו מטורף, זה אי אפשר לדמיין את זה אפילו. אז בזכות הצוללות הגרעיניות שיכולות למחוק חצי יבשת, אז רוסיה היא עדיין במקום השני, אבל מבחינה כמותית טורקיה עקפה אותם. גם טורקיה הרבה אוניות חדשות, כן? ואין באמת מה להשוות בין עוצמה של טורקיה על הים לבין ישראל. איפה יש חולשה של הטורקי? זה בעצם הכוח האווירי. כוח האווירי יכול להשמיד יחסית בקלות את צי הימי, אבל זה במקרה של מלחמה. ומה אם במקרה של טבעת חנק, אם טורקים יחליטו להטיל עלינו מצור חלקי, לא מצור מלא, כי מצור מלא ימי פירוש הדבר הכרזת מלחמה בגדול. לכן הם יכולים להטיל עלינו מצור ימי חלקי, בזה שהם פשוט, פשוט במרכאות, יבדקו כל אונייה שיוצאת מנמל חיפה, או נכנסת לנמל חיפה ואשדוד. באיזו טוענה? בטוענה שיש עליה אמל"ח ונשק שבעזרתו מופצצים ביירות ועזה, ואנחנו רוצים, אנחנו הטורקים רוצים למנוע פשעי מלחמה. אגב, אם בית המשפט הבינלאומי בהאג יפסוק נגד רמטכ"ל ונגד נתניהו, אז לטורקים תהיה עילה משפטית לפעול כנגד ישראל, כי יגידו הנה ראש הממשלה הוא פושע מלחמה ואנחנו רוצים למנוע פשע מלחמה. ולכן טורקיה עבורנו בראשות ארדגן, פה צריך להבין, כל עוד יש חמינאי אנחנו בבעיה מול איראן, כל עוד יש ארדגן חי אנחנו בבעיה מול העם הטורקי. בגדול העם הטורקי אף פעם לא היה כזה אנטי ישראלי. היחסי מסחר ב-2018, אני זוכר את זה מצוין, ב-2018 גם תיירות וגם יחסים מסחרים עם טורקיה פרחו, מיליארדי דולרים זרמו לכאן ולכאן, הם מכרו לנו סחורות, הרבה סחורות מכל הסוגים, רנו הייתה מיוצרת בטורקיה, טויוטה מיוצרת בטורקיה, כל החומרי בניין שאנחנו מקונים זה היה כל היה מטורקיה, כן? אז חצי מדינת ישראל נבנתה בשנים האחרונות מחומרי בניין שהגיעו מברזל שהגיע מטורקיה ומסין. אז יחסים היו מעולים, צריך לומר את האמת, אבל עם ארדגן היום אנחנו ניצבים בפני בעיה, ולכן טוב שהוא ימות יחד עם חמינאי כמה שיותר מהר. נאחל להם ליום כיפור מוות מהיר וכמה שפחות סבל לכל השאר. אתה יודע מה, זה כזה תפר את המסר כולו, שאולי זה הרגע לסיים את התוכנית, דיברנו כמעט שעה וחמש דקות, אז תודה רבה, תודה רבה אריאל, ותודה רבה למי שהזין לנו עד עכשיו, נקווה שיהיה שקט. גמר חתימה טובה לכל עם ישראל, גמר חתימה טובה, ולכל אויבינו שיפלו כמו אמן. אז שבאמת תהיה שנה טובה וחתימה טובה, ונקווה ש... איכשהו הדברים יתהפכו עלינו לטובה ולא יתממשו מרבית התסריטים האפוקליפטיים שאנחנו תיארנו פה בפרק, ונתראה בפרק הבא. תודה רבה. להתראות.